אני בתור לוחם שנפצע, ואני בטוח שגם החברים שלי פה שנמצאים פה איתי, שגם נלחמו בשביעי ונלחמים, אני חושב שאם יש משהו אחד שמנחם אותנו בלב שלנו, זה בתור מישהו ששוכב כבר 3 חודשים בבית חולים מאושפז, אני רואה את הטוב בעם ישראל בכל הצורות. ואתה רואה את העם, כמה הוא מתאחד, אתה רואה כמה זה כיף, אתה פתאום מרגיש, וואלה, איבדתי רגל, אבל לראות את העם ככה, כמו משאלה שהתגשמה, אתה כאילו באיזשהו מקום מרגיש, היה שווה לאבד את הרגל בשביל זה, באיזשהו מקום מרגיש, אני בטוח שגם חברים אומרים, גם הלכנו על קידוש השם, וגם, אם זה מה שקורה בעם אחר כך, שווה למסור את הנפש לנו על זה, שווה. אז באמת, אני יודע שהסרטונים של שי ויראליים, אני בטוח שיראה את זה הרבה אנשים, ולצערי, אני, יש לי הרגשה אישית מאוד קשה, שלאט לאט ככל שעובר הזמן, מתחילים לשכוח. ואני באמת מבקש מכל מי שרואה את זה, באמת מבקש. יש פה הורים של חטופים, יש פה הורים שכולים, יש פה חיילים פצועים, יש פה לוחמים. יש פה לוחמים. כולנו הקרבנו, כולנו מקריבים. בשביל דבר אחד, רוצים לראות את העם מאוחד. זה הנחמה היחידה שיש לנו מכל המלחמה הזאת. בבקשה, רק דבר אחד אנחנו מבקשים. בואו נשים את כל הימין ושמאל וכל השטויות האלה מאחורינו. עברנו את זה. וכמו שאבא של יוסי אמר, אם אנחנו לא נהיה מאוחדים, אין לנו שום סיכוי בעולם הזה. מי ימי משה רבנו, אנחנו עם רדוף עד היום.